לא, אני לא יכולה. מה? אני לא יכולה. נעשה תמונה? תמונה אתה יכול, אבל זה יפה לך? אני יודע, לא משהו. יפה, מגעיל. מגעיל? כן. אז מה את רוצה? כלום, תמשיך לנסוע. לא שווה תמונה. ריג'נט יוניברסיטי. זה סתם שם. זה בטח עסקים פה, לא? הבניין הגבוה הזה. אוקיי. זהו, אנחנו בדאונטאון. מה לעשות עכשיו? אין לי שום הצעה חמוד. אוקיי. אם פה היה איזה בניין מחשב מאוד, אני רוצה לחזור אליו. נו, זה בן יהודה. לאן הגענו? לא יודע, זה מקליט סרט. איזה רכבת קלה נוסעת פה. נכון. נסענו במונטיצ'לו אבניו, אתה זוכר? ראינו שם. רציתי לחזור. כן. יש לך עוד נסיעה, אתה עוד פה יש חניה? נסיעה, אני אומרת, יש פה. חניון. אז ניסע לבניין המרובע הזה. לראות מה זה. מה? בסדר? הנה, זה גם יפה. הנה קארטו סנטר, זה הסנטר אז עוד מעט אני אעצור פה ואני אלך פה ברגל. בפטיסט צ'רץ'. פה זה טוב, לא? איפה חניה? גם יש חניה? פה יש קדרן? זה וירג'יניה ארטס פסטיבל. זה... יש שם שאול אדום. נו, יפה. איפה אני חונה פאק? זה כל הבעיה. אני אכנה אחריו וזהו. מה יעשו לי? אני נכנס? אתה נכנס, כן, אבל אין לי מושג. פסנג'ר לואודינג זון. 30 מינט. איך יודעים את 30 מינט? מה אכפת לי? אני 30 מינט. אבל איך הוא יודע? אז אני אשב באוטו. איך הוא יודע שזה שעברו 2 דקות או 42? אני לא מתנגש לו פה? לא, תיכנס. יש. לא, הנה, אני פעם מגיע לצהוב כבר. תיכנס, מה אתה רואה? מאחורה, הוא אומר שהוא בצהוב כבר. לא אומר שהוא בצהוב, יש הנה, מקום. הוא בצהוב. אני צריך לראות. הוא ממש קשב עליו. תיכנס. מה זה? אתה מגיע למדרכה פשוט. לפני שאתה מגיע. איך אתה רואה שהוא צהוב? אתה רואה ירוק. פה. נו, אבל... עוד מעט יהיה צהוב, אז זהו. זה הכל. אם זה אדום, אז נכנסתי בו. נו, אז יש מקום. יש איזה חצי מטר בטוח. זהו, אל תצמד, זה קשה לצאת. אוקיי. זה וזה. סגרת קודם. זה.